אני רגע אתייחס לאלטרנטיבה החרדית, כאילו, בלי להתייחס למצב שקיים כיום במדינה, חוץ מבסוף שבאמת נניח כיום במדינה שכביכול צועדת לקראת תהליך שהיא תהיה מדינה נאורה יותר, מתקדמת יותר, אז נניח באמת דבר כמו גרס, מה שהרב הציג, אז היום מבינות כל מדינות העולם, כולל גם מדינת ישראל, שיש צורך לאפשר את זה לאנשים, ולא צריך למנוע את זה מאנשים, כי בן אדם רוצה לתת לעצמו את ההשפעה הזאת, הוא צריך לתת לעצמו את ההשפעה הזאת. אבל אני מנסה רגע להבין מה כולל דמוקרטיה יהודית. היא לא כוללת כפייה על הבן אדם השני שלא ייסע בתחבורה ציבורית בשבת? אחרי הקדמתי ואני אחזור ופרט. אני לא זורק תיאוריות, אני זורק עובדות. אחרי הקדמתי שהמדינה הזאת התנהלה בתוך מסגרת דתית בתקופת הבית השני, בתקופת הבית הראשון. אף אחד לא הפריע לאף אחד לעשות שום עבירה. אף אחד לא הפריע לשני, תבדוק את ההיסטוריה. לא זו בלבד, התנ"ך מספר את כל העבירות הגדולות שאנשים עשו, אף אחד לא שפט אותם. התנ"ך מספר את זה. גם עבודה זרה, לצערי גם רציחות, אל תשכח את הכל. אוקיי, אבל נניח בדמוקרטיה שאנחנו שואפים אליה שהיא תהיה דמוקרטיה יהודית, מה יהיה היחס למי שכן עובר עבירות? מה יהיה היחס ללהט"ב? מה יהיה היחס למי שכן רוצה? אם אנחנו מבינים שמי אדם שעובר עבירות, אנחנו מאמינים שמהשמיים יענישו אותו. השופט כל הארץ הוא נקרא. וככה היה בעבר, וככה בכל קהילות ישראל. זה, כן אמרתי, הקונספציה של הציבור, של האווירה וההתייחסות לפרט. לכן עם כל הטענות על כפייה דתית, שזה הכל דמגוגיה חסרת שורשים, מעולם לא הפריעו לבן אדם כאן לנסוע בשבת, באף מקום. מעולם לא הפריעו לבן אדם לאכול חזירים, או להסתובב עם גויות, באף מקום לא הפריעו את זה. בצבא למשל מפריעים מה? לאכול חזיר בגלל הסיבות הדתיות. היו זמנים, בגז ביטל את זה. היו זמנים, אתה צודק, היו זמנים, וזאת הייתה בעיה אחרת בצבא. הצבא יש לו מטבח אחד, ואם בן אדם מכניס בשיח חתיכת חזיר, הוא פסל את כל המטבח, ואף חייל דתי לא יכול לאכול. לכן זה היה אינטרס ציבורי של בן גוריון. בן גוריון אמר, אני רוצה צבא אחד, לא שניים, לא צבא דתי וחילוני. אז לכן אני מכריע על כשרות בצבא. ועד עכשיו זה היה גם בתי חולים, שהיה אסור להכניס חמץ בפסח, עד שבא פסח הזה הבג"ץ ואמר אין דבר כזה, וכפה על בית חולים הדסה עין כרם להכניס חמץ, למרות התנגדות מנהל בית החולים.